אין שום דבר מעניין בחיים של הזוג הזה. באמת. הם בסך הכל עוד זוג שצופה אחד בטלוויזיה, ומדי פעם אפילו שוטף כלים. אבל במדינה שמרנית, לפחות כלפי חוץ, כמו קוריאה הדרומית, כולם רוצים להציץ בזוג שחי יחד יותר מעשור בלי להתחתן. מה אני אעשה? זה קודם, אני עכשיו, אולי דור שלי הכי פשוט, מה אני אעשה? אני אעשה מיונג절 때마다 양가 부모님을 찾아뵙고 명 그리고 생신 때마다 뭔가 그런 기념일마다 또 양가 부모님 다 챙겨야 되고 뭐 그냥 뭔가 왜 굳이 더 할 일이 많은 걸 And they will say it's elementary. 타비누 עד לא מזמן אי אפשר היה לשמוע משפט כזה בקוריאה הדרומית, בטח לא בטלוויזיה. אבל בחמש השנים שחלפו, מספר הזוגות הצעירים שנישאו במדינה צנח ב-23%, ורק מחצית מהקוריאנים חושבים שחובה להתחתן. שיעור הילודה בקוריאה הוא הנמוך בעולם. 결혼을 하게 되면 당연히 이제 뭔가 권리처럼 저에게 출산을 요구할 수 있는 부분인 걸 제가 너무 잘 알아서 그걸 피하고 싶은 마음도 엄청 커요. 세상에서 가장 핫한 지옥. 솔로 지옥입니다. 아코레아님 엄남 라쿠 했다 시포가 제 카마 짜딤 카디마. ונכון להיום יותר מ-20 תוכניות ריאליטי מתעדות את חייהם של זוגות לא נשואים ורווקים. וי 결혼을 하지 않고 동거를 현재 선택하고 있는지에 대한 다양한 커플들의 모습을 좀 보여줌으로 인해서 좀 이 사회에 한번 그냥 동거라는 화두를 그 수면 위로 좀 던져 보고 싶었던 게 저희의 첫 번째 의도였던 것 같습니다. 아발 דברים שרואים משם, רואים גם מכאן. מכאן, מהעולם המערבי. Is marriage overrated? Marriage rates have been declining since the 70s, and 2021 was the first year that more children were born out of wedlock than in it. The institution of marriage has suffered a decline across the world, but it is here in the aging societies of Asia where it's got governments and families most worried. בחצי המאה האחרונה ירד שיעור הזוגות הנשואים בארצות הברית ביותר מ-30%, באירופה ביותר מ-50%. בקיצור, מוסד הנישואין נשחק. Es fällt vielen Leuten schwer, das so zu sehen, aber ich glaube, das macht irgendwann einfach keinen Sinn mehr, an so Konzepten festzuhalten, die halt mit der Realität nichts mehr zu tun haben. כן, גם לחלק מהגרמנים נמאס מהקונספט המיושן הזה. אז עכשיו הקואליציה בברלין רוצה להעביר חוק שיאפשר לאזרחים להתחתן עם מי שהם רוצים, אפילו עם חברים. ולא, לא צריך אהבה בשביל זה. Ich finde es eine richtig gute Idee, auf jeden Fall ein Schritt in die richtige Richtung, würde ich sagen. רגע, אל תתלהב. הרי אמרנו שחתונה זה קונספט מיושן. אנחנו מדברים על סוג של הסכם איחוד אזרחי שיקל על הגרמנים במקומות ששמורים רק לזוגות נשואים. Allen Leuten, die nicht diese typische Beziehung führen, denen werden so viel rechtliche Steine in den Weg gelegt. איזה חסמים? למשל ליווי של חברים בודדים לטיפולים מסוימים בבתי חולים ואפשרות להופיע במקומם בהליכים משפטיים. Und wenn man sich mal ganz ehrlich die Statistiken anguckt, dann halten halt ihn nicht so lange wie Freundschaften. אז הגרמנים מבינים שיש בעיה ומנסים להתאים את עצמם למציאות, אבל היי, לא כולם זה גרמניה. בסין רוצים הרבה חתונות ומעט גירושים. זו בקשה לגיטימית, אבל כבר הבנתם שלא ממש מציאותית. אז למה לא לנסות לשנות את המציאות? לפני כשנתיים, הסינים העבירו חוק שמחייב זוגות שרוצים להתגרש להמתין 30 ימים עד שהם מתחילים בהליך רשמי. תקופת צינון. תהיתם? אולי אהבה בכל זאת מתה? מזל שאפשר להתנחם באיזה ריאליטי קוריאני טוב.